תקשיב, אז ככה, העניין של תגיד בדמי בתי המרגע שהם נכנסו, נקרא לזה, לשלטון במרכאות, הם התחילו לעשות בלגן בחשבונות המים. כי חשבונות המים אף פעם, אני זוכר אותו מאוד, לא היו במחירים האלה. כל שנה זה מתווסף ומתווסף, וכל שנה אותה טענה מסורבלת, תבדוק אם יש לך נזילה, תבדוק אולי יש צריכה משותפת. אח שלי אינסטלטור, אין שום נזילה, אין שום צריכה משותפת, זה אותה חרטה, אותה בולשיט בשינוי הדרך. כל שנה מתווסף מים, ואמא שלי היא אישה שרוב הזמן נמצאת לבד, כן, אחותי עכשיו בדירה ואני מדי פעם מגיע, אבל היא רוב הזמן לבד, מדובר באישה בת 70 עוד מעט, שהגיע החודש הזה, שימו לב לחשבון, 1,100 שקל חשבון. 1,100 שקל חשבון, וזה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה שמעלים את החשבונות, וכמובן שאין עם מי לדבר, ואתה שולח מיילים ומדבר בטלפון, ועד שהם עונים לך אתה כבר בדרך נרדם וחוזר משנץ ואימון, וזה לא נגמר, וזה ככה נמשך ונמשך ונמשך. אין עם מי לדבר, הגוף הזה עושה מה שהוא רוצה, הוא לא באמת נותן תשובות, גם שאמרתי לנו לבוא לבדוק את השעון, הם באו, הסתכלו על השעון והלכו, באמת עבודה מדהימה, אני יכולתי לעשות את זה. אפשר, כן, ברור, ברור שאפשר. אתם בדקתם אם יש נזילה? בדקנו, אין נזילה, הכל בסדר, הכל טוב, פשוט זה אותו טענה, הם יגידו לי מה שהם אמרו פה לעשרות התושבים, יש לך נזילה במים. אין נזילה, יש פשוט גבייה לא הגיונית, מחירים שלא משמעותיים. 1,100 שקל זה נשמע למישהו פה הגיוני. כמה היה החשבון של אמא שלך לפני שנה נניח? אני מסביר לך שבשנים האחרונות הם העלו את החשבונות לאט לאט כל פעם, זה עדיין היו מחירים גבוהים של 500, 600, לפני שתגיד מי בת ים היה נכנס לשלטון, המים היו ממש במחירים כאילו זוגים. כמה היה המחירים של המים לפני תגיד? נגיד 200, 250, נגיד ככה בהגזמה. זה גם הרבה, אבל בסדר, נגיד ונוכל לספוג את זה, היינו 3-4 אנשים בבית, בסדר, אבל עכשיו 1,100 שקל. אתה אומר לפני ימי תאגיד בת ים, 3 אנשים 200 שקל, 250. נגיד, כן. אחרי ימי תאגיד בבת ים, הכל התחיל לקפוץ. אישה פנסיונרית, נכון. מעל 1,000 שקל, לבד. לבד, ואין כמובן אין לי מי לדבר, כי אתה לבד ואין לך עם מי לדבר, ו... אני שמח שאתם פה, אני מקווה מאוד שזה יעזור, אני מתפלל שזה יעזור. אולי יש לך שטח חקלאי שהיא משקעות? תגיד, הם פעם שלחו מכתב התראה מיוזמתם הם שלחו איזה מכתב התראה כמה חודשים, לפני איזה חודשיים, שלוש. שיש עלייה בה? שיש כביכול עלייה, כי כמובן אנחנו כל פעם היינו באים בתלונות אליהם. רגע, הם שלחו את המכתב התראה לפני שפניתם אליהם או אחרי שפניתם אליהם? ברור שאחרי, אנחנו פנינו אליהם במשך כל השנים. זאת אומרת, אתם פונים אליהם. נכון. שיש עלייה בצריכה, ואז הם שולחים לך מכתב התראה, יש עלייה בצריכה. נכון. אבל אתם פניתם אליהם, אמרת אליהם כבר את זה. נכון, אז זה כסתח, אתה יודע. בעצם הם עושים את זה, אתה אומר, לחסות את עצמם, כאילו התרענו. נכון. הבנתי. עכשיו תגיד, כשהם אומרים לך, יש נזילה, בא מישהו ומראה לך שיש נזילה. אח שלי אינסטלטור, אין נזילה. לא, אבל מישהו מהם בא ואמר, הנה הנזילה, הוא הראה. לא, לא. נתנו לו את השעון לבדיקה, לפי שאמורים לעשות. הם לקחו את ההרצאות? לא לקחו. אני חייב לזוז, תודה.